ממש חרב עליי עולמי באותו זמן. הרגשתי מאוד רע עם עצמי, סכום שעבדתי עליו ימים ולילות. נתנאל חרדי בן 24 לא חלם ששיחת הטלפון שהופיע לו על הצג לכאורה מבנק דיסקונט תסתיים בעוקץ של 51,000 שקלים, כסף שחסך בעמל רב. היא אומרת בעצם שגונבים לך כסף מהחשבון בנק, הקודים לביטול שאני שולחת אליך זה זיכוי עבור החשבון בנק שלך. אני מונעת לבטל לך כמה עסקאות. אמרתי לה, אוקיי. מתוך אמונה שלמה שמדובר בבנקאית שרק רוצה בטובתו, הוא מסר את כל המידע והפרטים שביקשה. מסתבר שהקודם לביטול שנותתי היא משכת הכספים עבורי. סך הכל 51,000 שקלים, 31,000 שקל העברות בנקאיות, ו-20,000 שקל הלוואה שהיא ביצעה על שמי. אני לא מהבנק, אני מהבטחה, אמרתי לך. את מעד מוקד? איזה מוקד? מוקד ארצי. מוקד ארצי של מה? של האשראי. פרצו לי לחשבון, גנבו לי 30,000 שקל. אוקיי, אני אטפל בזה, אני אבדוק את זה. שואלת אותי, אתה שילו? אני אומר לה כן. מיד אחר כך היא אומרת לי שיש פעולות בכרטיס אשראי שלי ושהיא מהביטחון של ישראכרט, ואומרת לי שיש פעולה על 2,500 שקל העברה בבית על השכרת רכב. ושואלת אותי אם ביצעתי, אני עולה לה שלא. גם שילו זכה לשיחת הטלפון מאותה עובדת, ברגע של לחץ וחוסר ריכוז הוא התפתה לתת את מספר הכרטיס, לא חלף הרבה זמן עד שראה העברות בבית של אלפי שקלים לחשבונות שלא הכיר. אני שואל אותה שאלות כמו לאיזה מחלקה את שייכת, כי התחלתי להבין שמשהו פה לא בסדר. מה שקורה אחר כך זה פשוט אני מבין שעקצו אותי, נכנס לחשבון הבנק ורואה שכסף שנלקח ממני. הכסף מהחשבון בנק שלי עבר לחשבון בנק שלך. אני צריך את הכסף. אני לא נגעתי בכסף הזה. אני לא עשיתי את העברה הזאת, זה לא מעניין אותי. מצידי גם תלך המשטרה עם זה, זה שלך. אני עזרתי לחברה, אותי לא לערב בזה. אחרי שנתנאל הבין שגם הבנק התנער ממנו ולא הסכים להחזיר את הכסף, הוא פנה לחברת החקירות אקסס, שם גילו במהרה מי עומד מאחורי העוקץ, להפתעתם הרבה של שני הצעירים. אנחנו מוצאים שמדובר בקבוצת בנות, בנות 20 ו... מדובר פה בשיטה. זאת אומרת, זאת נוחלת, מקצועית, זאת שיטה, היא מתקשרת, היא מתחזה, פעם כנציגת מחלקת הביטחון בחברת האשראי, פעם שנייה כנציגת בנק, היא יודעת בדיוק מה לעשות. והשיטה גם כשהיא מצליחה, כמו במקרה הזה של אותה בחורה, היא משכפלת את עצמה. הנוחלת הצעירה לא הסתפקה רק במשיכות והעברות בנקאיות, אלא חגגה על הכרטיס וגייצה באחד מבתי המלון, שם קיבלו מידע בזמן אמת שכעת היא משתמשת בפרטים הגנובים. אתם הנוכלות הרי. אתם בבעיה רצינית. נדמתי לגלות שאנשים בגיל כזה צעיר עושים מעשים כאלה נבזיים, מעשים כאלה חמורים. אחרי שגיליתי שבאמת מדובר בבחורה בן 21, כמובן שאתה מרגיש את הצביטה בלב, שאתה אומר בוא נע, איך בן אדם שפחות או יותר בגיל שלי עושה דבר כזה, כאילו זה, אתה צריך להיות מאוד מתוחכם. המשטרה פתחה בחקירה, למרות שפרטיה של הנוכלת הצעירה בידיהם היא טרם נעצרה, וייתכן שעכשיו היא בשיחה עם הקורבן הבא. מקבלים טלפון מחברת אשראי, מבנק, מביטחון של לא משנה, לא למסור שום פרטים בטלפון,